ובואו בעצם נשאל שאלה, למה לנו בכלל הדבר הזה שאנחנו קוראים לו כלכלה פוליטית אחרת? ומה נעשה עם זה? עכשיו, אני עצמי, אני 15 שנה כבר לא התעסקתי בישראל. יצא לי מכל החורים, לא מתעסק איתה, לא חוקר אותה מאז שאני כתבתי. אבל 15 השנה האחרונות בעיקר עבדתי על הקפיטליזם העולמי, זה יותר מעניין, זה זז שם. בישראל זה כל הזמן חוזר על עצמו, כל מיני איזשהו קריש אחד כזה, קוראים לו דנקנר, אחר תשובה, אחר נתניהו, וזה חוזר, הם חוזרים עצמם, מין כיסאות מוזיקליים. וזה לא... כבר מצינו אותם, את הגנגסטרים האלו. עכשיו השאלה היא, למה בעצם אנחנו צריכים, אנחנו, אנשים שיש להם חשיבה אחרת, אולי אנרכיסטית, אולי של דמוקרטיה ישירה, למה אנחנו צריכים את כל זה? בואו נתנתק מהמציאות הזאת ונלך על משהו אחר, נחפש לנו. התשובה היא כזאת, קודם כל זה לא מכון מחקר ממסדי שאנחנו חושבים עליו, אלא בעצם משהו עם דיונים, עם אגות חדשה, עם הוצאה לאור. היום הוצאה לאור זה כבר לא סיפור כמו שהיה פעם שיכלו לחסום את זה. יש יוטיוב, יש אמצעים אלקטרוניים אחרים. אפשר לאט לאט ליצור גם תיעוד, לאסוף דברים טובים שנעשו ולהשתמש בהם לצרכים שלנו. כך ש... ושאלה, והכי חשוב לעבוד, לאסוף את המידע שלנו, שאני אדבר על זה תכף, למה זה כל כך חשוב, ולא המידע שהשליטים מספקים לנו, למרות שאנחנו חושבים שאפשר שהוא נראה טוב. נניח, הנחה בלתי אפשרית כמובן, שנדבר עליה, שאנחנו נמצאים בעמדות שליטה ממשלתיות, ויש לנו את הזכות לתכנן, לתקצב או לאכוף. האם בכלל יש בידינו איזשהו דרך אחרת לעשות את זה, ממה שנהוגה? האם יש לנו איזושהי שיטת תכנון, ארגון, תקצוב אחרת, אלטרנטיבית? כפי שאנחנו ראינו אז במחאות של הקוטג', של הדיור, בשנתיים האחרונות, בידי המוחים היה אינטואיציה טובה, אבל לא היה להם מה הם בדיוק, איך הם רוצים לעשות את זה. לא היה להם שום דרך אחרת, בסופו של דבר. בסופו של דבר הם נטרפו על ידי השליטים, על ידי יחצנים, על ידי... השתלטו על זה כל מיני מומחים, מומחים איתם, כל מיני ברוורמנים, אני לא יודע מה, שלאט לאט איתו את זה לכיוון שלהם, יוסי יונה כאלו. אז כשאנחנו מסתכלים על המחאות המקבילות בעולם, טוב, אז על המזרח התיכון השתלטו האלטרנטיבה המוסלמית, אז חבל על הזמן בעניין הזה, בינתיים. ובאשר למחאות בעולם, אז אין כמובן מה לדבר על גם שתי התנועות העיקריות, האנטי-גלובליות והאנטי-פיננסיות, כלומר אנטי-וול סטריט וכו', לאף אחד, ואני מכיר את זה טוב כי אני קורא את החומר הזה, אף אחד אין לו בעצם שום דבר ממשי, איזשהו דרך אחרת, קריאה אחרת, שפה אחרת, מלבד כל מיני קטעי סיסמאות, כל מיני דברים לא ברורים לגמרי להם לעצמם. כלומר, דווקא עכשיו באירופה למשל, שיש וקום, ויכלו לבוא ברצינות תנועות להחליף את הממשלים שהם די רופסים ואיבדו את הביטחון העצמי שלהם, אין שום דבר שיכול להציע משהו, איזשהו דרך אחרת, משהו אחר לעומת הדוקטרינות שמעלות עובש. והם היו בקלות יכולים להחליף את זה אם היה. כולם היו נוערים אחרים אם היה משהו. אז קודם כל בכלל נחזור על העניין, למה ההנחה שאנחנו מצוי, שאם אנחנו נהיה בעמדה ממשלתית, אז ברור שאנחנו לעולם לא נוכל, כי ברור שהתמונת עולם שכאילו זה עניין של מפלגות או קבוצות לחץ שאפשר להחליף, זה בכלל חסרת משמעות, משום שמולנו נמצאת מכונה, מכונה של ממשל עסקים צבא, עם כל הזרועות, עם המודיעין, עם המשטרה, עם ה... ובמצב הנוכחי של התודעה אין לנו סיכוי נגד המכונה הזאת. ולמרות שמדובר בסך הכל בקבוצה קטנה ודי רופסת של אנשים ששולטים, המכונה הזאת שולטת בנו בעוצמה מנטלית, ובדמיון שלנו אנחנו לכודים בו. כן? ולקומפלקס הזה, אם נאמר את זה בקיצור, הוא יש לו את ה... שפה שלו, את ההיגיון שלו שהוא משליט עלינו ושהוא כופה עלינו. ואם אנחנו רוצים למצוא דרך חדשה, אנחנו מוכרחים להמציא שפה חדשה לגמרי,
קטגוריות חדשות, גבולות חדשים, תקצוב חדש, חשבונאות חדשה. כמה שזה נשמע כזה מאוד סיסמתי, אני מדבר על זה ברצינות מהניסיון של 40 שנה האחרונות שלי. ותכף אני אתחיל להדגים את זה לאט לאט, וגם אני אבקש, זה לא הרצאה איזשהו כזאת ממסדית, זה הרצאה שבעצם אני לאט לאט רוצה להכניס אנשים להשתתפות, לחשיבה אחרת, לחשוב ביחד על כמה דברים. אז כמובן אנחנו לא מדברים על איזשהו מודל, סיסמה, איזשהו תיאוריה כזאת או משהו, איזשהו תרגיל, אלא על משהו אחר מההתחלה, מהתשתית. וכדי לעשות את זה, לדעתי, בגלל זה דיברנו גם על הרצאה, צריך להתחיל לפצח את השפה ששלטת היום, ומתחילים בדוקטרינות ששולטות בנו יום-יום, ואנחנו משתמשים בהן, אפילו אם אנחנו מתכוונים למשהו אחר ולשלילה של זה, ואנחנו משתמשים בזה, בלי שיש לנו משהו אחר. כל מיני מילים. בעצם מה שהשליטו עלינו, תחרותיות, מונופול, שיווי משקל, החברה האזרחית, כל הכוסף הזה של הדבר שאנחנו לא מסוגלים לצאת מזה, מהג'ונגל הזה. ובואו נתחיל באמת לדבר על כמה דברים פשוטים. בואו נראה תחרותיות, שזה דבר נפלא, מול מונופול, שזה דבר רע. כל הזמן חוזרים עלינו, כאילו, את כל המחאה למשל הזיזו לזה, שזה הבעיה. תחרותיות מול מונופול, מונופול עשה לנו את הצרות. מה? מה פתאום? איזה? זה לא שייך לנו כל הסיפור הזה בכלל. שוק חופשי, שזה טוב, מול ממשלה, שזה דבר רע. כלכלה, שזה דבר יצרני, פה מתחיל הסיפור האמיתי. כלכלה זה דבר נפרד, יצרני, אוטונומי, שעומד מול פוליטיקה שהיא רק דבר פרזיטי, הוא מחלק. הכי גרוע, זה שבאים לאיזשהו עסקנים, בסוג של יוסי יונה או כאלו, תשמע, אני חברתי. מה זה חברתי? חברתי זה אומר שהפסדת מראש את הכל. יש כלכלה שהיא אובייקטיבית, יש לה חוקי טבע משלה, יש חשבונאות. מה זאת אומרת? זה מתמטיקה, חשבונאות, מה? זה אובייקטיבי. אין מה לעשות נגד זה, רק מה? צריך לחלק אחרת. זה בלבול מוח. זה לא נכון. מה פתאום? אתה אמרת אני חברתי, הפסדת מראש, וזה בדיוק מה שהם עושים. כל ה... חקים האלו שמהתחלה התחילו, אני רק מומחה לחוץ בביטחון, אני רק חברתי, זה מה שם. אין דבר כזה. קודם כל, התודעה של בן אדם היא שלמה, החיים הם שלמים. כשאתה אומר כלכלה, אתה מתכוון ליחסי כוח. יחסי כוח זה דבר שהוא בהחלט פוליטי. כן? יחסי כוח זה הכלכלה בעצם. עכשיו, במקור, המילה פוליטיקה, שהיא באה מה... פוליס היוונית, זה אמר, כל משהו שהוא ציבורי, ואנחנו, איך אנחנו ננהל את האומנות של הפוליס, איך מנהלים את הפוליס בתורה ציבורית, טובה, עם דמוקרטיה ישירה וכל זה, המשמעות של פוליטיקה. כלכלה זה היה נחשב למשק בית, איך אנחנו מנהלים את העבדים, את השדה, את החולה, את המכונות, מה שנקרא, משהו אחר לגמרי. אנחנו כמובן מתכוונים ל... אם כן, ל... מכאן נובע גם הסיפור הזה שכאילו הכלכלה היא משהו אובייקטיבי, שכלי, לעומת חברה, שזה משהו יצרי, מוסרי, צודק, חלוקה צודקת או משהו כזה. עכשיו יש עוד דבר אחר שאנחנו נדבר עליו תכף, זה העניין שיש דבר שהוא ייצור, production, כלכלי, ריאלי, לעומת משהו פיננסי או נומינלי. פה אחד הבלופים הגדולים שיש. כדי להעביר את זה, בואו נסתכל על כמה דברים. מטרות הוועדה לבחינת הריכוזיות, להגביר את התחרותיות. ועדת הריכוזיות מונתה בחודש אוקטובר האחרון בידי ראש ממשלה בנימין נתניהו, לאחר שוועדת הכספים של הכנסת העבירה בחודש יולי החלטה, קוראת לממשלה להקים ועדה ציבורית לבחינת הנושא הריכוזיות במשק. מה הולך פה? אנחנו הבנו, מאז ומעולם, שככה, הגישה, הדוקטרינה הליברלית אומרת, בני אדם בודדים, מתחרים אחד בשני, תחרות זה דבר נפלא, כמה שאתה יותר אגו-צנטריסטי, ככה לכולם יותר טוב. ממשלה לא קיימת בעצם, אין ברירה לפעמים. בקשל שוק מכניסים ממשלה, פה פתאום יש לנו סיפור לך לגמרי אחר, ממשלה ממנה ועדה, לא אספר את השמות האלו, כל מיני זוהר גושן וכל מיני כאלו מהממסד,
שהם צריכים לבדוק את הריכוזי, את ה, אם יש תחרות או אין תחרותיות במשק. מה לנו לזה? מה הקשר? אם אנחנו ניכנס בעניינים שלנו, במכון, בהרצאות, ונעבור על החומר ונלמד אותו, נראה שכל זה זה חסר משמעות לחלוטין, אבל זה נלמד יום-יום בחוגים לכלכלה. כל הזמן, בתרגול בלתי פוסק, שמתחילים בתחרותיות של המשק, תחרות משוכללת, ולאט לאט מתכנתים את הרוצה המוח, שאתה לא יכול להתחיל שום דבר עם מחירים, עם הקצאות, עם תקציב, בלי הרעיונות האלו. לא זז בלי זה, הכל בנוי על זה. לכן זה כל כך קריטי, הדבר הזה. כך שמי שמתחיל שפה חדשה, מתחיל זה, הוא בכלל לא מתחיל עם זה. אין אצלו לא הצעה, לא ביקוש, כל הבלוף המאורגן הזה לא קיים. עכשיו, למה אני אומר בלוף המאורגן? אני מלמד את הדברים האלו. במקומות שעוד לא זרקו אותי ונתנו לי ללמד, אני מלמד, אין בעיה. מלמדת בדיוק את הדוקטרינה הנאו-קלאסית. פונקציית הביקוש, פונקציית ההצלה, הנחה של שוק משוכלל, אקוויליבריום, איך זה זז, איך זה לא זז. זה בלוף מאורגן, אין לו שחר, אין לו כלום. הוא נראה כמותי, בחיים לא. תראה לי, אני רוצה לראות כלכלן אחד שינבא לי עוד חצי שעה מה יהיה המחיר. אין להם קשר עם זה. אין קשר לפונקציית הביקוש וההיצע ולמחירים. כלום. מלבד דמיון פורח. מחיר הדירות עלה כי הביקוש עלה. מה? איך אתה יודע? במעגל. במעגל אתה יודע את זה. אתה לא אמרת, הביקוש עלה ואז עכשיו אני אחפש את המחיר שעלה. בחיים לא. תמיד הפוך. תיאוריה שמאשרת את עצמה. תמיד. כמו על קימאים. וכל הבלוף המאורגן הזה יושב על צבא שכירי חרב ענקי, שיושב יום-יום על המוח. מוכרחים לצאת מזה ולהתחיל דרך אחרת לגמרי. מי המצביעים? אה? תסתכל פעם על ישראלי. כל החלונות האלו, רואי חשבון עורכי דין, יועצי מס, שמיים וזה, זה הצבא שכירי חרב שממונה על החשבונות. תראה כמה אנשים עובדים כל מיני מכונות רישום, למטה פה, וכל זה, מעבירים את זה, את הפתקים וכו'. כולם מתוכנתים על אותו דבר. שכאילו זה איזשהו המחירים וההיצע והביקוש והתחרות והזה, זה איזשהו מבנה לוגי יש לו. לא, אין לו. אין לו. אנחנו צריכים לפצח את זה לגמרי אחרת. איך אתה יודע שאין? כי אני כבר 40 שנה עוסק רק בזה, ואני אפילו חושב ש... איך אומרים, אני חוקר את זה כל הזמן. אבל יש חוקרים כאילו שיותר מ-40 שנה עושה. בוודאי, בטח. תראה, יפה, טוב, בוא נתחיל. מתי מדע מתחיל? מדע מתחיל כשהוא מחדש את עצמו, נכון? למשל, בוא נתחיל, אוי, זה בעצם הסיפור הראשון. הסיפור הראשון, הבלוף המאורגן הזה. לפני המאה ה-18 לא הייתה תיאוריית מחירים. לא הייתה קיימת. לא בעולם המוסלמי, לא ב... לפני הקפיטליזם, מה שנקרא. עכשיו, קפיטליזם, ולא חשוב מה המקורות שלו, כי יש על זה ויכוח, הגיע לשלב שבו נעשה במקביל אליו המהפכה המכנית. גלילאו וכולי שמרד בכנסייה בסופו של דבר למרות שהוא ידעתי ואמר, תשמעו, אי אפשר להמשיך ככה. בואו נעשה ניסויים וננסה לנסח, באותו זמן גם נכנסו התחלה של משוואות, וננסה לנצח את זה בצורה שאחר כך אנחנו קוראים לה היום פונקציות או דברים כאלו, שיש איזשהו תלות בין כוחות שונים ונוכל אולי למדוד את זה בתצפיות. הוא היה הראשון בעצם שעשה את זה. אחריו בא ניוטון המבריק שהכניס את המשוואות הידועות וכו'. סוף המאה ה-18 בעצם פעם ראשונה נכנס הרעיון הזה של לקחת את הקוסמוס ולהחדיר אותו על החברה, זה אדם סמית. אדם סמית אומר לך, תשמע, יש העולם החברתי הוא דומה לעולם הטבעי, בני אדם הם בודדים כמו הכוכבים והם מושכים ודוחפים את עצמם כמו הכוכבים, היצע וביקוש, ויוצרים איזשהו שיווי משקל, הוא לא ישתמש בדיוק במילים האלו, אבל זה מה שקורה, ואז יש להם איזשהו מין פונקציה בין כמות ומחיר. הוא גם כן לא ישתמש בזה, אבל זה הפיתוח אחר כך. זאת אומרת, יש עולם מכני, שכמו מטולטלת של גלילאו, שאתה צריך לחפש את ההיגיון. זאת אומרת, הוא היה הראשון שאמר שמחירים וכמות זה הבסיס המכני של החברה. ועל זה גם נכנס הכל. התועלת, הדמוקרטיה, איך שהם פרשו אותה. הבחירות, הפרדת רשויות, הכל הסתדר יפה. אין לכם מושג כמה המהפכה של ניוטון עשתה בפוליטיקה. הפוליטיקה והכל זה, זה בדיוק זה. ג'פרסון, כל הגולים האלו האמריקאים שהיו בצרפת,
קראו את ה... הושפעו מאוד מוולטר, שתרגם, הוא והחברה שלו תרגמו את ניוטון בצרפתית, זה השפיע בצורה בלתי רגילה, הפרדת הרשויות וכו'. אלו, האיזונים והבלמים האמריקאי, זה בא מניוטון, כל הרעיונות האלו. אדם סמית בעצם תלמיד של ניוטון. מאז, ואחר כך הרב ריקרדו, שאומר פעם ראשונה, שואל את השאלת מחקר שעד היום לא ענו עליה, מה קובע את המחיר? והוא הציע, פעם ראשונה, וזה נחסן במובן מאליו, שיש דבר כזה ספירה, שנקראת כלכלה והיא אוטונומית, ושהייצור שם, הפרודקשן עצמו, או יותר נכון הפרודקטיביטי, הפריון, הוא זה שמזיז את המחירים, את הכמות והמחירים. הוא הציע אפילו יחידות בסיס, כמו בכל מדע, שזה שעות עבודה. מאז כמעט ולא, 200 שנה, אנחנו כל מה בעסק הזה. לא זז, לא זזנו עוד מזה. מה העקרונות? אחד, תפריד לחלוטין את הכלכלה מהפוליטיקה. כלכלה זה דבר יצרני, פוליטיקה זה דבר פרזיטי. אם אתה או אח תיתן למשק החופשי לפעול, אתה תראה שהדברים יסתדרו. אין ברירה, מכניסים עם החשמה את הממשלה, היא עובדת לא יעיל, זה כשל שוק, וזה... תסוף נפטר בהם. זה החברה המאושרת והצומחת. שנית, שהייצור זה הבסיס למחירים. כלומר, המחיר נקבע על ידי הייצור, ועל ידי כמויות הייצור ועל ידי כמויות עבודה. זהו. זה הסיפור. עלויות עבודה וכו', כן? אני לא משנה, אבל עלויות וכו', ושזה ייצור, חייב להיות ייצור, ושהייצור זה הכלכלה. ולמה זה לא נכון? זה אנחנו, מה שאנחנו רוצים להתחיל, לפצח את הדבר הזה. לגמרי זה, זה בלוף מאורגן. עכשיו, חכי, בסוף המאה ה-19, אחרי שהתפתח הפיזיקה, מהפכה השנייה, אז הגיע ג'בונס וכל מיני אחרים, ובבת אחת, בלי שהם הכירו אחד את השני, כולם דחפו את זה, זה מראה רוח תקופה, את הרעיון של השוליים. מרג'ין. שהתועלת השולית היא זאת שקובעת את המחיר. מאז, אחריהם הגיע מרשל, וב-1880 הוא פרסם את הטקסטבוק הראשון. קודם כל הוא המציא את השם, שאנחנו משתמשים בו היום, שנקרא אקונומיקס, כי הוא אמר, תראו, נמאס לי מהכלכלה הפוליטית עם הוויכוחים וכל הדברים, בואו ניתן לה צוויון מדעי. כאילו מתמטיקס, כאילו פיזיקס, נקרא לזה אקונומיקס. ומאז אנחנו קוראים לזה מדע הכלכלה או כלכלה. למעשה השם האמיתי שלה, נאו-קלאסיקל פוליטיקל אקונומי. הכלכלה הפוליטית הנאו-קלאסית. למה נאו? כי אחרי אדם סמית, ריקרדו ומרקס ומיל וכו', זה הקלאסי, כי הם דיברו בדרך מסוימת, והנאו-קלאסים אמרו, די. לוקחים את הבועה הזה שקוראים לו שוק, מפרידים אותו מכל השאר, יוצרים מכניקה של שוליים, פונקציות תועלת שוליות, שבסוף מתבררים כפונקציית ייצור, פונקציית היצע, פונקציית ביקוש, הם עומדים אוטונומיים, ואם זה לא אוטונומי, אם זה זז מהשיווי משקל, סימן שגורם חיצוני, פוליטיקה עם אך שמה הפריע לנו. ומה זה? יש תמיד תירוץ, למה זה לא עובד? כי הפוליטיקה הפריע לנו. עכשיו, נקודי עובדים. מה? נקודי עובדים עכשיו. כן, ומונופולים, שכחת, וממשלות, וצבאות, בקיצור, הכל השם. זהו, זה מטלטל לנו את השיווי משקל. אתה אומר שעכשיו... זה לא מוגן, זה עונה, חכי, עכשיו. מאז הפיזיקה, חכי, הפיזיקה מאז השתנתה. במאה ה-20 שנה האחרונות הפיזיקה השתנתה לגמרי. נכנס הקוונטום, נכנס האי-וודאות, כבר לא בטוחים, כבר זה לא דטרמיניזם אצל ניוטון, נכנס סטטיסטיקה, הכל, מה שאת לא רוצה. הטקסטבוק ההוא, 1880, כמה טקסטבוקים כתבו מאז, את יודעת, מאוד מתוחכמים, כולם העתק שלו. אפילו דוגמאות אותו דבר של מרשל. שום דבר לא השתנה. זה לא מדע, זה דוקטרינה. כן. רציתי להגיד, בקשר לתהייה שלה, היטלר הוא מנסה לא בין הנאורכים שמדברת. תארתם קודם, הייתה כלכלה פוליטית שמאלית ענפה, שפשוט לא מלמדים אותה כי היא נחשבת מדעי החברה ולא כלכלה. יכולה מדברת. יש בעיה באמת, אם הדבר לא... תזכיר לי לחזור על זה, על העניין של הכלכלה הפוליטית המרקסית או אחרת שניסתה, יש איתה בעיה גם כן, אבל הכלכלה הפוליטית הנאו-קלאסית היא כל כך חשובה בדוקטרינה של המוח והתודעה, שממש משתדלים פחד אלוהים לפגוע בה. כל סוטה וכל אדם מעיפים אותו מיד, עד כדי כך זה חשוב העניין הזה. כי זה לא מדע, זה דוקטרינה, זה דת, זה פולחן.
אם תלכי על הפולחן הזה, תראי שכל הטקסטבוק דומים, התרגילים דומים, כל שבוע. אתה תראה אנשים מתפללים, בהנחה של שוק משוכלל ללא התערבות ממשלה, אז, עכשיו נכניס את הממשלה עם מחשמה, זה עובד, כל התרגול. שבוע אחרי שבוע, קומת התמורה, פונקציית הייצור, פונקציית ההיצעה, פונקציית הביקוש, כל הדרק הזה, אותם תרגילים אותו זה. אני רק מוסיף ברבע שעה האחרון של שיעור דבר אחד, אני אומר, תראו, זה נורא נחמד מה שראינו, טבלאות עם מספרים, ושמתי לב שאין שם מספר אחד ממשי, שהכל זה דוגמאות של יחידות תועלת שכאילו זה ככה. אבל זה, תראו לי משהו ממשי, אין. אין, אי אפשר להראות, אין דבר כזה. מישהו ראה פעם ביקוש, מישהו ראה פעם היצע? לא, אין. עכשיו, אם אתה כמו בשס, או באסלאם, או בדת הנוצרי, חוזר על אלף פעמים על העניין, על השקר, זה הופך לאמת. לא יכול להיות משהו אחר, תציע משהו אחר, נראה אותך. זה מה שהם אומרים לי תמיד. אז רגע, אתה רוצה להגיד לי שכולם מטומטמים? אתה רוצה להגיד לי שאנחנו כולם מונעים אותה, הונאה מאורגנת? מה שאלת אותי בעצם. אתה רוצה להגיד לי שאין יותר חכמים ממך? מה אני אגיד לך? האמת מצערת, כן. אבל... כן. הבנתי אותך נכון, אבל כמו שבעצם ניוטון, העולם שלו, הקווים, אף אחד לא ראה את הקו, אף אחד לא ראה את הכוח, הם אובייקטים לא ממשיים, הם מושלמים, אותו דבר, זה קווים שמתארים את המציאות, אבל הם פשוט פועלים. זה פועל, אתה לוקח את ניוטון, אתה תראה תותח, הוא יגיע לאן שהוא פחות או יותר לאן שהוא אמר. פועל, אני פועל. אלוהים פועל, אני מזכיר לך. לא רואים אותו, אבל הוא פועל. הנה עובדה. כלומר, זה לא קירוב טוב, זה לא פועל כמודל שהוא קרוב. לא. הוא מתאר ביצוע, היצע וביקוש, הוא פועל באופן כללי. כלומר, הוא קירוב טוב למה שקורה בשדוכן. למה? לא, מאה תפוזים לעומת עשר תפוזים שתמכור בשוק קומי אדם, תשנה את המחיר, תעשה ניסוי. עכשיו בוא נדבר ממשי. תיקח את התוצר הלאומי, תראה לי שם את התפוזים. בוא נספר לך איך עובד. תראה לי, קור אטומי, איפה הביקוש השולי קבע לו את המחיר? F-16. קו ייצור, שנמשך שנים. אתה חושב שפירמה גדולה, אקסון, אני כבר לא מדבר, לא. טויוטה, הייתה יכולה להרשות לה את פונקציית הביקוש של הצרכן הריבוני? היא הייתה מתמוטטת תוך דקה. הרי זה קו שמתכננים אותו 10 שנים. אתה יודע כמה מהנדסים, כמה זה. בחיים שלה, תראה לך שהיא טעתה, שהצרכנים לא רוצים את זה. זה מה ששאלו את פורד. פורד היה הראשון שהבין את הדבר הזה. אוקיי? ואז שאלו אותו. אז הוא אמר, אם זה תלוי בצרכן, הם רוצים בסך הכל סוס יותר מהיר. אחר כך שאלו אותו, אבל בכל זאת, איזה פורד אתה מציע? הוא אמר, אין בעיה. הם אומרים, צרכן ריבוני, אני מציע להם או פורד T שחור, או פורד T שחור, או פורד T שחור. הנה, זה הברירות שיש להם. הוא הבין טוב את העניין. אוקיי? זה הסיפור של פורד, זה שקראו לו את הציוויליזציה הפורדיסטית. הוא המציא את הקווים החצי אוטומטיים וכל זה, ואת הרעיון הראשון הקנציאני, שבעצם העובדים זה לא רק מייצרים, אלא שהם בעצם הצרכנים גם. שצריך לדאוג לביקוש המצרפי שלהם. כלומר, הוא היה לפני קיינס. הבין את זה. אוקיי, יש גם איזשהו עניין שבתיקה את כל המודלים של היצע וביקוש, אפילו בספרות של הספרות הנאו-קלאסית, הכל פועל בהנחה שכל הצרכנים, שכל הצרכנים יש להם אותם משתנים כלכליים, שזה בעצם שכפול של אותו צרכן ושכפול של אותו יצרן והכוחות בהם אותו דבר, ושזה בעצם הוכחה על דרך השלילה, כי ברור שזה לא ככה, והמודלים עובדים רק אם זה המצב. כן. הוא מתכוון למשהו אחר, לרשיונל. הוא מתכוון לרשיונליטי, זאת אומרת שצרכן ריבוני, ההנחה היא שהוא רציונלי. עכשיו בסוף המאה ה-19, בתקופה הוויקטוריאנית, התקבלו רציונלי שהוא קמצן, שהוא נלחם על כל שם, הוא יודע טוב מאוד, יש לו מטריצה. של, כי הרעיון של הביקור... זה כבר רוחה שלה. זה כבר רוחה שלה. אז האמריקאים גילו את אמריקה, שצרכנים הם לא רציונליים, אוי ובוי. אז בשביל זה היה צריך לחכות ולקבל פרס נובל, שזה דבר נורא פשוט. היה הולך לאמזונס ורואה את זה. מה הסיפור פה? הרעיון הוא כזה, יש לו מטריצה, וזה לא עניין מה הוא רוצה, אלא מה הוא מוכן לוותר בשוליים. כלומר, אני מוכן לוותר על ה... ליטר דלק האחרון שלי בשביל תמורת תוספת קילו מלח במקום האחר. זה הרעיון שיושב הזה. עכשיו, יש לו מטריצה, ואף אחד לא יזיז לו אותה. כי הוא כבר נולד עם זה, או שהוא, יש לו את זה. אם זה היה נכון,
אז איך זה יכול להיות שכמעט איזשהו 15% מהתוצר, מהעלויות של כל הפירמות הגדולות, זה פרסומת? כי אחרת הם על המקום היו מתמוטטים. פונקציית ההיצע לא הייתה נותנת להם את זה. היא לא הייתה מאפשרת שהעלויות של מישהו בתחרות משוכללת ייתן פרסומת. למה? כל פעם, אם יש לך איזשהו פונקציית היצע שהולכת וגדלה בשוליים כל הזמן, נגיד, כמו שהוא אומר, תפוזים. אני בתל אביב מגדל תפוזים, אז אני כבר מתחיל בעלות יותר נמוכה עם ההובלה. מישהו מהגליל מביא את זה, אני מתחיל בעלות יותר גבוהה, נכון? זה פה המחיר. זה פה הכמות. אני לא יכול להתחיל אפילו בשני שקלים, מפני שהוא כבר, נכון? אז מה עושים אז? בתחרות משוכללת, ללא אינפורמציה, או אם לכולם אינפורמציה שווה, או באי ודאות שווה, אז כולם, הם לא, אם הוא רוצה לפרסומת בשביל, אז כל הענף ירוויח מצוין, הוא פרייר, הוא יפסיד אבל, כי הוא התחיל בעלות יותר גבוהה בשוליים. אנחנו, ואילו יוצא אז, את מבינה, ש-15% בערך ברשמי, כי כנראה זה יותר, זה 25%. זה עצרתי תוצאה מאוד מוצרים. לא, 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 לא. אתה צריך לבוא ולשווק איזשהו מוצר מסוים. המילה עודף היא בעייתית. המילה עודף היא בעייתית, מפני שאנחנו לא יודעים בכלל כמה זה שיווי משקל בשביל לדעת מה העודף. את מבינה? זה לא זה, זה את מכניסה תיאוריה מתוחכמת שאומרת שבמצב מונופולי יש לו עודף. אז הוא צריך לצמצם את התפוקה ולהכניס פרסומת או כל מיני דברים כדי לשמור על הנתח שלו. אבל זה לא ייתכן עם צרכן רציונלי. צרכן רציונלי לא תוכל להשפיע עליו עם פרסומת, אבל אם הוא כן צריך את זה, והוא כן צריך לייצב את הגבולות של השוק, אנחנו כבר בתיאוריה לגמרי אחרת, אז בשביל מה אנחנו צריכים את תיאוריית תחרות בשביל לבוא אחר כך ולהגיד שרגע, ללמוד במיקרו תיאוריה של מונופול? בשביל מה אנחנו צריכים את זה בכלל? בואו נתחיל ישר עם מציאות שהיא לא זה ולא זה, ואולי נפרק אותה אחרת ונתחיל בשפה אחרת, ואז אולי נבין בכלל ולא נצטרך ללכת בכל מיני חילופים. בכלל, איך אנחנו יכולים להתחיל להעיז לחשוב על משהו שכלכלה היא דבר אוטונומי, שממשלות הן בחוץ, בעוד שברור לנו, בעוד שברור לנו שמקומות שבהם הכריזו על אידיאולוגיה של שוק חופשי, הכי, ארצות הברית ובריטניה, כן? שם היו הממשלות הכי חזקות. בריטניה בעצם התקופה היא שהיא השליטה את השוק החופשי, היא שלטה בערב שני שליש עולם. כל מקום שהיית מסובב בגלובוס היה ברוד אז. אוקיי? אז מה? זה אומר שהרעיות שממשלה מנוגדת את השוק, להפך. זאת אומרת, דווקא במקום שיש ממשלה חזקה, אתה תמצא שם שוק חופשי מאוד חזק. הרעיון הזה. זה אוקסימורון, זה לא מסתדר בכלל, הרעיון הזה. שממשל חלש צריך להיות עם שוק חזק, עם שוק חופשי. להפך. אוקיי? זה הבלופים הידועים לנו כל הזמן, שחוזרים עליהם ולא יודעים איך לצאת מהמלכוד הזה. אבל שיש שוק חופשי איפה שהממשלה היא חזקה? כן, זה שחוזרים לכל, כן. כן, זאת אומרת, כמו נסע. זה לא בין להפך. אני לא יודע מה זה שוק חופשי, אבל התנאי לטמטם את הבני אדם זה להגיד להם שיש דבר כזה שוק חופ עם שיגוי משקעת, ושהממשלה צריכה להיות חלשה, כי אחרת הוא לא יהיה חופשי. או לא להתערב, לא צריך להיות חלשה. המילה להתערב, שוב פעם, זאת מילה מהפיזיקה, מכניקה, שאתה תן לשיגוי משקעת המקודד לעבוד. אתה אומר שיהיה חלק מזה, אולי. אולי ההגדרות שלנו, לכן אמרתי, יש דבר. אנחנו חושבים על מדינה ועל שוק בנפרד, כן, מול שוק. זה ההמצאה הפוליטית, זה ההמצאה הכי פוליטית של אדם סמית, לעשות דה-פוליטיזציה של הכלכלה. ברגע הזה זה משהו חדש, עכשיו אנחנו... זה כמו להפריד את הבריאות שלך בגוף שלך מהסביבה שבאתך. אם אתה חי במקום מזוהם או במקום עם אביד טוב. משהו כזה, אנחנו קוראים לזה אקסטרנליטי, זה אפילו. כן. כאילו, אתה מבין? עכשיו הרעיון הזה שאני מבין, ניוטון היה לו בעיות נפשיות, והוא החליט אתה לא מבין את הטבע, אתה עושה השלכה של המציאות הפוליטית על הטבע. אז הוא החליט שחברה ליברלית זה הקוסמוס. כל הכוכבים, lonely heart in the cosmos, והם נדחפים ונמשכים באיזשהו כוח מסתורי, קודם כל בגרביטציה, על בסיס שהוא מודד על מסות וכו'. ותשמע, הם זזים ביחסי שנאה ואהבה, ויש אקוויליבריום. וזה מה שהוא תכנן לו החברה הליברלית. תבין, עשה את הפוליטיזציה של הטבע ככה. תבין, איינשטיין שהיה יותר מרקסיסט, אז הוא בכלל חשב על משהו אחר, להכות את הניוטון הבורגני הזה, והמציא את תורת היחסות האחרת הזאת שזה מרקם בכלל. שזז, שזה לא חלל ריק. הבמה היא לא שעומדים על השחקנים, אלא הבמה השחקנים ביחד. כל אחד מהתפיסות העולם. אתה לוקח את ניץ בור, הוא הושפע מקרקקור. כל הרעיון הזה של הקפיצה הפתאומית של הבלתי ידועה של האלקטרונים, של פולטים אנרגיה, זה בא לו מקרקקור, שבעצם פתאום בני אדם אין להם דטרמיניזם, פתאום משתנים. אז פורט, אז חומת הבחרישות.
הרעיונות הפוליטיים האלו מושלכים על הטבע, כי אנחנו לא מבינים את הטבע. זה כמו שדרווין, את זה הוא אמר כל הזמן, לקחתי את זה ממלטוס. את הרעיון שהחזקים נשארים, או הוא מכחישים את זה, שכאילו לא דיבר על חזקים, בהחלט לא דיבר על חזקים. לקח את הרעיון, את ממלטוס, לכלכלן פוליטי של האוכלוסייה, שדיבר תמיד שהחזקים הם אלו ש... ואני, טוב, פעם אני... הם רק אנשי יצר, ואז הם פעם אחת גדלים, כי הם מרביצים הרבה ילדים, ואז יש רע, ואז הם מתים, וזה חוזר. הייתה לו גם תיאוריה מתחרה, אני בעצם נעשה בן אדם הראשון שבא עם הברירה הטבעית, היה בן אדם בלי תואר באצולה, שכתב מכתב לדרווין, ושהשתי החלפה, ורצה את הדעה שלו על התיאוריה החדשה שלו, ואז דרווין פרסם את זה כשלו. כשהוא, הטענה שלו הייתה לא survival of the fittest, אלא הוא אמר, ההיעלמות של מי שהכי פחות מתאים לסביבה. ודרווין הפך את זה לקדמה של מי שמבצע. זה יכול להיות, זה גם זאת טוען, אבל תראה, הרעיון שמרקס קרא את זה, פעם ראשונה הוא ישר קפץ על הרעה, דרווין גילה את החברה הבורגנית אצל החיות. חזק שורד, חזק, כל הפוליטיזציה של הטבע. עכשיו, מה אני מנסה בעצם להגיד? הדוקטרינות האלו, כלכלה פוליטית הנאו-קלאסית, וכל הפיתוחים שלה שהיו צריכים לתקן את זה, למשל במצב מאוד מרקם, שכרגע אנחנו משתמשים במילה מונופולי, אין לך ברירה להכניס תורת משחקים למשל. כשאין לך כבר את העניין של תחרות כמו שאין, אתה מוכרח לעבוד עם תורת משחקים. תורת משחקים מתאימה בדיוק לשני מונופולים שיודעים מה השני הולך לעשות. זה לא כמו בשחמט שאני הולך מלאך ואני חושב מה הוא יעשה והוא יעשה, אלא שנינו ביחד, מכה אחת, הולכים לעשות את זה, ואני יודע מה אני אפסיד והוא יפסיד וכולי, אנחנו עושים את נקודת העוקף, זהו, ונון זירוגן או בזירוגן, זה הרעיון, אוקיי? זה לא פלא שמורגנשטיין וזה, הכלכלנים הלכו על זה. יאללה, מה עוד שאז לא צריך להתעסק עם מציאות אמפירית, שהיא לא נעימה בכלל, אוקיי? אז כל הדבר הזה שאנחנו כלכלאי וזה, ואנחנו נותנים לו איזשהו מין... צורה מאוד אובייקטיבית כזאת, כאילו זה מדעי, ואנחנו ננסה לאט לאט להגיע וזה, זה הונאה מאורגנת. אין לי מילה אחרת פשוט, כי אין לנו מילים טובות לזה. פשוט הונאה. למה יצא מזה? או. עכשיו, יפה. דבר ראשון, אם אנחנו מפרקים את הקטגוריות, זה יענה מה יוצא מזה. דבר ראשון, אנחנו רואים משטח אחד שלם, שאנחנו קוראים לו אגרגציה. כלומר, כולנו בתוך הזה, אנחנו רואים כל מה אנחנו. אז אנחנו, דבר ראשון, אם אנחנו נפרק את זה לקטגוריות אחרות, נראה למישהו יוצא מזה משהו. ומי מפסיד מדבר כזה. זאת אומרת, אם נחשוב סתם, היפותטית, ואני עוד לא יכול לעשות את זה אמפירית כרגע בישראל, יש קבוצה מסוימת שהיא הקונגלומרטים הגדולים, בהיררכיה כזאת, מטריקס כזה רב-ממדי, שמסביבו יש יותר קטנים וכו', ואנליסטים וסחירי החרב האלו, הרואי חשבון וכולם. כולם באותו עסק, כדאי להם. ההונאה הזאת. אבל זה לא הונאה לרמות. רווח. הקפיטליזם עובד על רווח, לא על ייצור. לא מעניין אותו ייצור. זה כבר מרקס תפס. מעניין אותו יותר גרוע מזה, שיעור הרווח. כלומר, תוספת המכסים. אוקיי? לכן, הבלוף הבא. זה תמיד. מראים את זה. תירוץ פנטסטי למשברים. זה. הבועה, סיפורי הבועה, זה מת הזה. בועה, היה לנו בועה, בועת נדלן, בועה כזאת, בועה אחרת. הבועה הכי גדולה היא של האגף הממשלתי. פרופסור לאו ליידרמן, זה אחד האלו שהיו במקימי בית ספר למנהל עסקים, הכלכלן הראשי של בנק הפועלתו, הפריט את עצמו, מסכם ב-2012, הריבית הנמוכה והרווחיות של החברות הגלובליות דוחפות את המניות מעלה, ועוד הכלכלה מקרטעת. שמעתם? פיננסים רצים לבעל הכלכלה מקרטעת. איפה ה... כן, אני לא מצטער. דוש, דוש. לא חשוב, חשבו דבר כזה. יש לנו קפיטליזם תמיד להתקדם. כי זה תשמע אפילו מהאדם מהאורס. האדם הזה אנחנו רוצים להתקדם. יותר בכל התפיסה, יותר דירה, אנחנו רוצים להתקדם. אז הוא מתקדם, יש לו צמיחה. כל פעם אנחנו צריכים לנתח את זה, כן? מה זה צמיחה? צומח. אבל מה? הפיננסים, בגלל ההייפ, בגלל הציפיות הרווח הגבוהות שלהם, רצו ככה, זה הולך ככה וזה. התוצאה, היחס או ההפרש בין הדברים יוצר את הבועה. הבועה מתנפצת, יש משבר, זה הסיפור. אין בלוף יותר גדול מזה. אין בלוף יותר גדול מזה.
אם זה היה ככה, אנליסטים היו צריכים לתת תמיד לדעת. אנליסטים יודעים בדיוק רבע שעה אחרי שהמשבר התחיל. להוציא איזשהו כאלו שהתקשורת אומרת, תשמע, יש רביני אחד גאון, שהוא ידע מתי תבוא הרוח. הוא הזהיר אותנו, ועוד אחד כזה, ועוד שניים שהם עושים את זה. אתה בודק מה רביני אמר, אולי בכל זאת הרב מג הזה, יש לו איזשהו קיניה מיוחדת במילה, מסתבר לא. הוא אותו דבר. יש מה שהם קוראים אנליסט. אנליסטים קוראים פונדמנטלס, כלומר הכלכלה, שזה ייצור, פריון, מחקר ופיתוח וכו'. ויש... זה הריאלי כאילו? כן, זה הריאלי, ויש את הפיננסי או הנומינלי. עכשיו, מאז היוונים, הפיזיקס, או מה שהם קוראים מטריאל, אורין, זה משהו שהוא אובייקטיבי וחומרי כזה, למרות שאתה יודע שרוב הכלכלה היום היא לא חומרית. אתה יודע, הייטק, שמייטק, זה, ויש את המסורתי שזה יותר מציאת שיהיה. ויש נומינלי, מה זה נומינלי? מהמילה נומוס, חוקים, דמיון וכו'. אז הנומינלי הזה רץ, או הפיננסי, הטענה היא כזאת שבני אדם, זאת אומרת, הם לא מסוגלים לאמוד כמותי את הסחורות המטריאליות שמייצרים בקווי הייצור השונים ובוחרים וקונים וכו'. והפיננסים זה מין אספקלר, זה מין ראי כזה שמשקף את הריאליות. אף פעם לא צריך לשקף בדיוק, לא צריך מה זה לא צריך לשקף. מבחן תאוות בצע, לא צריך להביא בדיוק. אוקיי? זאת אומרת, עוד פעם. זה לאורך השנים, או החודשים וכו'. זה ריאלי, זה הנומינלי, ואוי ואבוי, יש לנו פה בועה. דווקא פה. למה לא פה? למה לא פה? לא יודע. פה, בועה. בועה. נפצת. מי המציא את זה? אחד הגאונים הגדולים. ניוטון. בבלס. הוא עצמו נלקט עם כל הרכוש שהוא אסף בסאוס סי בן, בבלס, בבועת הים הדרומי. יום אחד, איזשהו... מה? חברה הולנדית. כן, כאילו. אתה מבין שיום אחד מישהו בא ופינטז לאצולה, שהנה, כמו פה, למעמד בינוני, מה שהם קוראים, פנסיות, אז אומרים להם, תשמע, קח את כל החוות הדפוקות שלכם, שאתם לא יודעים כבר איפה הם, ושאתם צריכים כל מיני קזינים, צריכים כל מיני קאש, ונסה לעבור לכלכלה מוניטרית, בואו תקנו לי את מה שיש לכם, את ההכנסות, אני משקיע לכם את זה אי שם בים הדרומי. כנראה, לקריבים התכוונו בסוכר או משהו, משהו שהיה בקולוניאליזם הבריטי. יופי. ואז אחרי כמה שנים התברר שאין כזה דבר בכלל. יצא משלחת לחפש את זה, אין. ואז התנפץ, ושארים נשארו רק עם מה שנקרא נהירות חסרי אלה. זה הבעלות. ואז, אז ניוטון תמיד אמר, אני יכול להבין את המסלול, את ההיגיון של הכוכבים, אבל את האיוולת של בני אדם הוא לא יכול להבין. את האיוולת של עצמו. היה עוד אחד אחר שגם קיבל איזשהו פרס נובל לעתיד בכלכלה שקראו לו פישר, אירבין פישר, שהוא המורה של מילטון פרידמן, שהוא עצמו איבד את כל החסכונות שלו, את כל הפרסי הפרסים שלו וכו', במכולת של הבורסה 1929, כי הוא היה אופטימי. הוא אמר, הפיננסים צומחים יחד עם הכלכלה, לא יכול להיות שלו, והוא נלקח בבועה של פה. אז אין הונאה יותר גדולה מאשר הבועה הזאת. רק בשביל העניין. למה אני אומר את זה? אולי ההפרדה הזאת בין הריל והפייננס הוא בכלל לא נכון. אולי זה לא נכון. בוא. לאופר יש צין. צין בראש שלנו. אנחנו חושבים על צין איך כאנשי משק בית, אנשים עובדים וכולי, אנחנו חושבים על אוניות. אוניות זזות, אוניות עושות, מובילות. הרהיטים שלנו פה, את הגומי, את הבד, את הכל. מעבירות את זה בקווי ייצור העולמיים, משהו ריאלי, אמיתי. עכשיו, כשצין זזה וכו', זה צריך להתבטא במניות של, לא, איך הוא חברה לישראל. חברה לישראל, ואחרי זה מעל זה יש עוד חברת בת. קיל. לא, קיל זה כבר התחבר, ויצא, וזה... לא, אבל זה יצא, באמת הם התחברו פעם, אצל אייזנברג יצאו, וחזרה, לא משנה, בעלויות נחתכות ומולכות, אבל... זה אומר... לא, אבל זה בסדר, החברה לישראל, ואחר כך, לא משנה. בקיצור, הרעיון הוא, אם כן, שאם צין עובדת בפריון יותר גבוה, מורידה עלויות וזה, המשקיעים, לא יודע מה זה, המשקיעים, הם
הרציונלי, הם, יש להם ציפיות לרווח, ולכן המחיר של המניה עולה כי, הם גם מחשבים את הדיבידנדים, את התשואה שתהיה. עכשיו אני רק שואל שאלה ורק את זה, וזה אחד הדברים, אני חושב שהטובים ביותר שהגינו אותה, אני והשותף שלי, שאני אומר את זה בשפה פשוטה, צים עצמה, כלומר, האוניות עצמה, אין להם מחיר, הם עצמם לא פיננסיות, אצל רואה חשבון יש איזשהו חלק שהוא מטריאלי וחלק שהוא פיננסי, אבל החלק המטריאלי הזה שאתה מסתכל עליו, האם הוא לא פיננסי? צים יש לה מחיר, להצחה, לאונייה יש מחיר. בוא, אתה יכול לשבל את זה, ואתה פרוצה פיננסי. לא, אבל המחיר עצמו, על פי מה הוא נקבע? אתה לא רואה אונייה, אתה רואה רק מחיר של אונייה. אני תמיד שואל, כשלומדים מקרו בסמסטר השני במבוא, אני אומר להם, אוקיי, ואם זה כלכלנים שהם באים לסמינריון אחרי שלוש שנים, אני אומר להם, טוב, בואו, איך אתם מודדים את התוצר לאומי גולמי, את התוצר המקומי גולמי וכו', מה זה? אז הם אומרים לי, סך הכל התפוקה במשק, ואני אומר להם, סך הכל התפוקה במשק, למה אתם מתכוונים? הם אומרים, סך הכל המוצרים והמוצרים, הסחורות שעוברים בקופה ראשית וזה, אני אומר להם, אתם בטוחים שזה זה? כן. אולי נתקן את זה, בסוף אחד אומר, כן, זה סך הכל המחירים שלהם. תוצר לאומי, התוצר, זה לא תוצר, זה סך הכל מחירים. לא המוצרים הזה שאנחנו מעבירים בקופה רושמת, כי אנחנו כסחירים רואים את התועלת של התוצרים. מחיר משלנו איזשהו סבל לשלם את זה. לא, בקפיטליזם זה המחיר, זה לא הדבר שהמוצר עצמו. אופה, זאת אומרת שצים עצמה היא מורכבת מחשבונות כפולה מיותרת. האונייה עצמה היא פיננסית, והמניות של האונייה היא פיננסית. אין פה שום דבר ריאלי. עכשיו, איך תסביר לי מה ריאלי ומה לא ריאלי? עד היום לא הצלחתי להגיד. אז, אוקיי, אז... זאת אומרת, אם זה זה, אז אין בועה. זה לא נכון, הסיפור של הבועה. אם אין ריאלי. לא נכון שיש הפרש בין הריאלי לנומינלי. נכון, כי אני לא יודע מה הוא ריאלי. עכשיו, בואו עוד דבר, מכאן אתה מגיע לנוסחה הבאה, שקפיטליזם הוא אך ורק פיננסי, ושום דבר אין לו ריאלי. הכל פיננסי שם. אם היו נותנים לך את המעט בסוף שנה שאומרים לך, השנה נמכרו בישראל, סתם אני אומר, 10 מיליארד, 10 מיליארד עגבניות, 10 מיליארד עגבניות, סליחה, כן. 15 מיליארד מלפפונים, יפה, וארבעה טווסים. יפה, יפה, מרוצה? יפה. אז זה אוקיי, אז זה אסור. מרוצה? לא, לא, לא שאני הייתי מרוצה, אבל בסדר, שטוב מאוד מה שאתה אומר, זה אומר דבר כזה, זה אומר שלמשל בברית המועצות, שהתחילו את זה לפני שנות ה-20, הם באמת חשבו בכיוון הזה. למה לנו את כל העסק השוק, הרי אנחנו לא עובדים כלכלת שוק, בואו ננסה לתכנן. כשאתה מתכנן, לא על ידי בירוקרטיה, לא על ידי גוספר, תוכנית חומש, ולא על ידי בירוקרטיה, אלא תחשוב ש... בואו נחשוב בצורה אנרכיסטית, על ידי קהילות, על ידי הצבעות, על ידי החלטות, שבו אנחנו קובעים מה אנחנו רוצים, אז ברור שהמידות הפוליטיות שלנו יהיו אחרות. כשאני אומר מידות פוליטיות, עצם של המילה מטר, המצאה של המטר היא פוליטית. מהפכה הצרפתית אמרה, נמאס לנו מ-60,000 משקלים ומידות שונות בזה. אנחנו עכשיו נעשה משהו אוניברסלי. מה אוניברסלי? ניקח את הקו המשווה כולו, נחלק אותו ל10 מיליון, וזה יהיה המטר. המידה הזאת. לא חשוב שהם קצת פיששו בכמה מילימטרים, אבל זה היה המטר שאנחנו היום איתו. למה? כי זה אוניברסלי. זאת אומרת, המידה הפוליטית שכשאנחנו ניגש לדמוקרטיה ישירה, זה בדיוק מה שאני מדבר. אנחנו נצטרך לקבוע measurement, נצטרך לקבוע מידות שלנו לפי התודעה הפוליטית שלנו. עכשיו, פיננסים זה לא אובייקטיבי, זה משרת את הפוליטיקה של, אין לי מילה, אוליגרכים, אבל... ושאלתי אם זה... לא, זה התחלה. זה בסדר. זה התחלה של הדרך הזאת, אני לא יודע. אנחנו צריכים לחשוב בתכנון, מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים כלום, אתה צריך להעדיק. צריך לומר, הגווניה הזאת שאני מייצר אותה בשביל החברה שווה לי פי שתיים. יכול להיות. ויתרה מזאת, יכול להיות. אני רוצה דרך לתרגם. אתה אומר, אם אני רוצה לבנות גשר, כמה לחם אני צריך, כמה בתים בבתים, לא רק הבטון, אלא אני צריך לחשוב, ואנשים צריכים בכל דבר, אתה מייצר איזה מין קסקיידינג, משהו, מין שורה כזאת של דבר גובי לדבר. אני לא שואל תכנון. לא, אבל חכה, יפה. כי אתה ענית פה על דבר שבעצם קיים לנו בתודעה. אנחנו מסכימים צמיחה, ואני שנה עשיתי, אכלתי 10 עגבניות, שנה אחרי זה אני אוכל 11 עגבניות, ואני לא הייתי צריך להשקיע יותר אנרגיה בזה. יכול להיות. אז צמחתי. בסדר, זה לא צמח לך, לא צמח לך כספית. נכון, נכון, צמחתי. אז לא, זה מה שקשור.
צמח לך מבחינת הנאות החיים למשל. נכון. או. זאת אומרת, איכות חיים. איכות חיים. או, או, או. זאת אומרת, יש לך שני מעגלים. מעגל אחד רוב לאדם, ה-underline population, שיש להם אינדקסים אחרים בכלל בראש, ומעמד שליט, שאצלו זה פיננסי. אנחנו חושבים על עגבניות, הוא חושב על רווח. זה שני דברים שונים, זה נותק אחד מהשני בכלל. עכשיו, מרקס תפס את זה איכשהו אינטואיטיב, אבל לא ידע, כי בזמנו הוא היה סטטיסטיקה ולא וכו'. ולכן הוא הסתבך עם העניינים האלו, ערך שימוש, ערך חליפין וכו'. אבל הרעיון הוא כזה, שבאמת מדד של מהו איכות חיים, ומה האינדקס עיניים של הרווח, זה שונה. למשל, אינדקס מחירים לצרכן בנוי על הרווח שלו, לא על התועלת שלנו. אני זוכר עוד בשנות ה-80 שעוד הייתי, לא נאיבי, אבל ניגשתי לסיקו, לזה שהיה, שם פתרו השבוע את ראש הלשכה לסטטיסטיקה, כן. אז הוא תמיד היה מאוים גם סיקרון הזה, להיות, למרות שהוא היה כזה מפאיניק, משתדל להיות בסדר עם הליכוד וכו'. אז באתי אליו ואמרתי לו, תגיד לי, איך אתה יכול לעשות לי אינדקס מחירים אחד? הרי זה משרת גם את השירים, גם את העניים, גם את המזרחים, גם את האשכנזים, גם זה, זה צד צריכה שונה לכולם, ובכלל משקל שלו שונה. מצווה, צודק, אז עשינו סקר הכנסות וראינו שזה הסקר צריכה וראינו שזה פחות או יותר לא טוב. למעשה אנחנו צריכים כמה אינדקסים צריכה שונים. אם ככה, לפי הדברים שאתה אומר, אתה מבין? עכשיו, למה שקוראים שליטים, לא עשירים, שליטים. אתה מבין? כי אז הפרידו אותם, אמרו שכאילו קפיטליסטים זה עשירים או כאילו סוחרים או זה, זה לא זה הסיפור. השליטה שלהם היא אינדקס אחר לגמרי, זה אינדקס של רווח. אצלנו זה משהו אחר. אצלנו זה אינדקס של איכות חיים. תועלת. מה? אינדקס של תועלת. המילה תועלת לא ברורה לי מה זה, אבל איכות חיים אני עוד יודע מה זה. כי המילה תועלת היא אומרת, אם אתה כמו בפיזיקה, אומרת לך ושתדע לך שזה קיים. אם תיקח, אני מתכוון כלכלן אמיתי, רציני, שמכיר את התיאולוגיה, אתה תלחץ אותה כאילו יוציא לך את זה. שיש להם יחידות, הרי מה זה תועלת? זה צריך יחידות כמו אטום. יש יחידות תועלת בסיסית, פיוטים. אז היחידות תועלת זה משהו שהוא רוצה לדבר אצלם. אם אתה הולך עד הסוף לתיאולוגיה, זה יחידות של אדוניסטיות, של הנאה וסבל. אני מוכן לשלם בגולגל החיילו של יוטיל, תמורת הפסד של... זה, אתה מבין? זה לא בדיוק אני חושב שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים איכות חיים, זה אינדקסים אחרים. לאו דווקא של תועלת, אבל אפשר להתחיל עם זה. לכן גם זה לא... אנחנו צרכנים של איכות חיים, והם צרכנים של רווח? לא. הם שליטים, ולכן הרווח בניגוד... וזה מקצר את העניין, בניגוד למקום, לציביליזציות הקודמות שזה היה עובד עם שוט ואיומים ודת מאיימת, זה עובד באופן אנונימי ואתה לא מבין מאיפה, על ידי פיננסים. הרווח זה אחד מהשוטים שלהם. על ידי זה שעשית רווח, זה לא עשית, אלא חילקת מחדש את ההכנסות לטובתך. זה התרגיל. זה ההונאה הגדולה. אז אתה לא יודע מה. אוקיי. אני חושב ש... זה לא, אני רוצה, אם אתם, יש לכם עוד כוח, אז תשאלו אותי שאלות ואני אנסה לעלות בקיצור ונראה הלאה מה אנחנו עושים, בסדר? את שאלת אותי שאלות מצוינות היום. כשדיברת בהתחלה, אז למה לא לקפוץ? אנחנו לא רוצים את אותו היגיון. אנחנו רוצים לייצר כלכלה דמוקרטית אלטרנטיבית. אנחנו רוצים דמוקרטיה אלטרנטיבית, כלכלה זה מילה שלהם. כן. זה כאילו מה שמשתמשים מהם, להבין. כן, אתה מבין, בראש שאתה משתמש, אתה כבר אבוד. כן. אז העניין הוא ש... במגרד הנכון? כן. אנחנו לא יכולים פשוט לקפוץ לשם ולהגיד, אוקיי, בוא נעשה את העולם החדש, בוא נעשה את המטבע הווירטואלי שלנו, ובואו פשוט נפעיל אותו. כי אנחנו משחררים את אותו היגיון, כל הזמן, אנחנו לא מודעים, ואנחנו חושבים שאנחנו... רואים עולם חדש, איפים בגב שלנו, אנחנו חושבים בדיוק אותו דבר. כאילו נראה לי זה האתגר, בגלל זה... אני לא יודע, אנחנו צריך אנחנו לדון, זהו. כשאני באתי וביקשתי, פשוט לא הרצאה, ואני איזשהו מומחה, הם יודעים הכל אולי. אני ממש נעשה צעדים ראשונים עכשיו, כי תמיד כל החיים שלי, אני ככה, עסקתי, התחלתי בעניינים אמפיריים, כי ידעתי שזה הכוח, זה החולשה שלהם. באמת, אני התחלתי לראות את המרקד, לקחתי תורה מרקסיסט, אומרת, אז היה באופנה, הון גדול. מה זה הון גדול? הגעתי מרקסיסטים, טוב. הסתכלתי בספרות הוודיקלית שבקושי אז היה בספריות,
מה זה כתבו לי כאלה כוח וצי זה? הייתי לה, אף אחד לא יודע מה. אמרתי, בואו ננסה בארץ. תקח את קור, את כלל, את בנק לאומי, את בנק הפועלים, את זה, נקח את הקונגלמרט אז בשנות ה-80, שהמשק היה יחסית סגור, ונראה. לעזוב אותי מהצבע, אם זה הסתדרות או פרטי או מה, IDB, וזה. ואז אני רואה, בכלל את הנתונים. אני בא לזה, שואל אותו בבנק, תגיד לי, תן לי את מ-1950 עכשיו עובדים. אותי מעניין מה יהיה, מה כל דולר שאני עושה, כמה סנט אני עושה עליו. לעתיד, מה אכפת לי מהעבר, אבל פאקינות, תיקח את זה איפה אתה רוצה, תלך למחסן, תחפש. באתי לרשם חברות, אז הוא אמר לי, לניירות ערך שם, לבורסה, וזה היה היום האחרון, והוא אומר לי, תראה מהר לפני שאנחנו זורקים את זה, משמידים את זה. ואז הגעתי לשם, אומרים לי, מה אתה מחפש, את הדירה? תפעילו את המנגיזה, תעלה לו שהיא תחפש שם את הדירה משנות ה-50. מתחת למנגיזה נכנסתי, הוצאתי את הדירה בזה, ואז זה היה המוצר של המחשב ה-PC, והתחלתי להקליט את היד, את זה, ואז ראיתי כמובן יש טעויות בכלל בחיבור חיסור, הכל הלך שם. בקיצור, לאט לאט סיכמנו, אמרו, בוא נסכם את זה. ואמרתי, אופ, נסכם את הרווחים, נטו שלהם. ואז אני, או לפי המקרו שלהם, הרי סך הכל ההכנסות במשק, סביר, סך הכל התוצאה. בישראל לא, אין הכנסה לאומית, יש רק תוצאה לאומית. הם קוראים לזה הכנסה לאומית, אין הכנסה לאומית, לא יודעים. אז האמת שהם ניסו כבר מדד, הם התביישו, כי היה כזה הפרש גדול בין ההכנסה וההוצאה, הכנסה שחורה, אז לא נעים. אז מחקו את זה, יש איזשהו הפרש של 30% בין ההכנסה וההוצאה. אז בקיצור, מה שהם עשו, זה, אני לוקח את זה כמחנה, סך הכל התוצאה, וזה סך הכל ההכנסות. ואני אקח שנה-שנה ואראה כמה הרווח נטו של הקונגלומרטים ביחס לסך ההכנסה במשק. וואלה. ואז פתאום אני רואה, זה עולה. ואני חושב שזה המשמעות שלו, תהליך ריכוז. מה תהליך ריכוז? תהליך ריכוז של ייצור, תהליך ריכוז של צריכה, תהליך ריכוז. ואז לאט לאט מתחילים להבין. זה תהליך של הכוח. הכוח מתחיל להיות מרוכז, והאינדיקטור בקפיטליזם הוא כמותי. הכוח, אפשר לכמת אותו על ידי חלוקת ההכנסות. זה הקפיטליזם בעצם. זה לא מספר העבדים שיש לי, ולא מספר המקנה, ולא מספר אנשים שפוחדים ממני, אם אני חמורה בי, זה הכוח פיננסי. אני מבינה ממך, אולי אני לא מבינה את מה שצריך. אני בטוח שאתה. אני לא מבינה את הבעיה. זאת אומרת, אוקיי, אנחנו מדברים בשתי שפות שונות. הם מדברים בשפה מסוימת שרוצים, ואני חושבת שגם האזרח פשוט רוצה ללדת שפות. אז תשתתי מה מילה הזאת, אזרח פשוט, אני לא יכול לסבול את זה, כבוד. לא משנה, פלומי, אוקיי? רוצה בסופו של יום גם שהרווח שיש לו בחשבון בנק או משהו כזה, זה הרווח. אין לו רווח. אז ההכנסה שיש לו. הכנסה פנויה. זה הבעיה. הכנסה פנויה. הוא התחיל להפתיר. אתה יודע שמישהו אומר לי, ששכיר אומר לי, אני מרוויח. אתה מבינה? אז עצמאי קטן, עסק קטן, עסק בינוני. עכשיו, בדרך כלל עצמאי קטן, אם את בודקת אותו מבחינת התשומות וזה, את רואה שהוא ממש לא סתם קטן, אלא כמעט הוא לא יכול לייצר אפילו אם הוא רוצה שום דבר. כמעט מפיק רק בתיווך שם משהו, והוא טוב שהוא חושב כעצמאי, כי הוא קשור במס הכנסה ומע"מ וכל הדברים וכולי, בסדר, אין בעיה, זה טוב. אני עדיין אבל עוד לא הבנתי איפה הבעיה. הבעיה היא שאם את רוצה, את ואחרים, אנחנו, רוצים לשנות את המציאות, לא נכון. של מה? כאילו, איפה הבעיה? הבעיה ככה, זאת אומרת, במציאות של הקפיטליזם שלנו אין בעיה. יש המון בעיות, אבל אני לא מבינה על איזה בעיה אתה מדבר. אני מדבר על הבעיה שבו, טוב, יש אוסף של בעיות אדירות, שקודם כל החיים שלנו, שזה מגיע מדיור של האדם, ה-underline population של היליד, אנחנו, ועד לעבודה שלנו, ועד לתנאי העבודה שלנו, ועד המחשבות שלנו שהן לא בידינו, ועד לתקשורת שהיא לא בידינו, ועד לחוסר הדמוקרטיה שיש לנו, חוסר הרצונות שלנו, ההתניות שלנו מאז ילדות, ללמוד ככה ולא אחרת, כדי שנהיה מזרק לשוק העבודה בדיוק מה שהם רוצים לשליטים, זה לא מה שאנחנו רוצים. בקיצור, אנחנו לאט לאט מודרים מהחיים. בסיפורים על שפע של צריכה או משהו כזה. המינימום, לכל אדם בתקופה הנאוליתית היה יותר מה שאנחנו. מה היה? היה לנו שם דירה, משלו. את ה-60 מטר, 70 מטר שהיה לו שם בחושה הזאת, היה לו, בנה את זה במו ידיו, היה לו את האדמה שלו, אף אחד לא גירש אותו ממנה. היה לו מים זכים, היה לו הכל מה שהוא רצה, לנו אין כלום. עכשיו, הקפיטליזם בנוי על כך שהוא, כל השליטה מדירה אותנו מכמעט כל דבר, ואנחנו הפריות שהעבודה שלנו הולכת ונעשית יותר ויותר שעות ויותר קשה, ואנחנו יותר ויותר דואגים, יש לנו יותר פסיכוזות ונברוזות בגלל זה. זה הבעיות. עכשיו, הבעיה אומר שזה לא עניין של חלוקה.
או אם תחליף כמה אידיוטים שם בממשלה. זה לא עושה הסיפור, זה סיפור שהוא כבר הפך להרבה יותר עמוק מזה. אם כבר רוצה על בעיות, עכשיו בעיות צריך להגדיר. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, כן. אם אנחנו כאילו, אוקיי, זה קצת guessing game, אבל תסתכלי נגיד על יכולות הייצור הטכנולוגית שיש לנו. תשבי את זה נגיד למה שהיה לפני 40 שנה, כן? איכשהו קרה משהו מעניין, כן? ב-40 שנה האחרונות היכולות שלנו לחשב דברים, לבנות דברים, ליצור דברים, כאילו, היא הכפיל את עצמה, אני כאילו, אני יכולה לזרוק פה סתם מספר מיליון גזילין, אני לא יודע, משהו בסגנון הזה. או של הייצור. באופן כללי, היכולת שלנו לבצע מניפולציה למציאות, כן? יש לנו האנרגיה שעומדת לרשותנו, המחשבים שעומדים לרשותנו, הכלים שעומדים לרשותנו, הכל נהיה יותר מתוחכם יותר מתוחכם. עדיין, על מנת לשמור על אותה רמת חיים ולמנוע ממנה לרדת, משק בית, בזמנו משק, נציג של משק בית אחד היה יכול לפרנס משק בית עם 8 שעות עבודה, פחות או יותר. היום אתה צריך כבר 2 או לפעמים אפילו 3 מוטור משק בית, שכל אחד מהם... צריך לחקור את זה, יותר מה שהוא אמר. זה כבר בעיה. כן, אבל... הפגיעה הזאת למשל היא תדורש שתיים כבר, כי יכול להיות שהוא מתכוון רק לעולם ה-OECP. כמובן. בשנות ה-50, גם בשנות המדינות המחרות, שהעולם האחר היה ממש רעב. נכון. צריך לבדוק את זה. ברור, אבל מה שהוא מתכוון זה משהו אחר, הוא מתכוון שכושר הייצור של העולם הלך וגדל ואנחנו מודרים ממנו לאט לאט. זאת אומרת שרק מעט מאוד מהנדסים וזה מחזיקים היום את כל הכושר. יש לי עוד outrageous statement שהוא שבגדול אם את עושה את החישובים פחות או יותר את מגיעה למסקנה שהלכה למעשה היום היינו יכולים להגיע למצב שכל בן אדם הייתה יכולה להיות קורת גג. אתה מדבר? מזה? לא זוכר, בריטי מוורוויק את זה, והמצא כל חדש, והשאיפה של יום אחד דיבה היא צמוד קרקע עם 5 חדרים, גם אם צריך להסליח את זה, את עדיין לא נהנית מהשפע הזה שהיינו כאילו אנחנו אמורים להנות ממנו. ריאלי, יש כאילו יותר מוצרים, הכל גם יותר נגיש. מי חשב לפני 20 שנה על הדבר הזה? כן. זה כאילו היה הפך עם מדע בגיוני. כן, אבל השאלה היא, המרקם הזה, אנחנו רוצים אותו בכלל. אולי כי אנחנו לא מכירים משהו אחר. הרגילו אותנו, לתפיסה האמריקאית הזאת שצריכה לסוג הזה. נכון, ברור. אבל קנס גם כן, קנס הוא התחלת הרע בעניין. אם היית רואה איך הוא בנה את התיאוריה שלו בראש, שזה לא ריאלי בכלל מה שהוא אמר, על העניין שכל אחד יצטרך לעבוד פחות וכו'. כי הוא התחיל מעסק פיננסי בכלל, כל התיאוריה שלו. כן, אבל לא אמר משהו די פשוט, הוא אמר, אני רואה שהעולם מתקדם, אז אנשים יציגו את אותו דבר כדי שיקלקל אותם. הוא לא חיכה לזה, אני אגיד לך את האמת, הוא הימר כבדות בבורסה, עם הרבה אינסייד אינפורמיישן, שתדע לך, הוא עשה את הכסף שלו ממש בגדול על הבורסה, ושל החברים שלו גם, ביחד. אבל לא, בסדר, אבל איך הוא מסתכל על המשפט הזה של כאילו אנחנו בצמיחה, אז אם אני בצמיחה, אני צריך לעבוד פחות, אני אקבל את אותם מרקות, הרי אני לא אוכל פי 8, יותר ממה שאני אוכל היום. אבל לא במקום שכל כולו מבוסס על רווחים. נכון. אם הוא מבוסס על רווחים, הוא ירצה שאתה תמשיך לעבוד את 8 שעות, והרווחים שלהם ימשיכו לגדול. זה אבסורד פה, הרי אם תאמר לי שאנחנו בצמיחה, והיום אני צריך לייצר פי 2 חיטה ממה שצריכתי לייצר אתמול. אני לא אוכל פי 2 לחם כל יום, או כל שנה, לא אוכל פי 2 לחם. אז נקודה הבאה ש... הייתם לעבוד פחות. הנקודה הבאה שהיא חשובה בקטגוריות האלו, זה האם בכלל יש קשר בין הכנסה ובין ייצור. זה אחד הדברים שהתחיל אז הקשר הזה עם ריקרדו. האם בכלל חלוקת... יש קשר במה? בין חלוקת הכנסות, הכנסה בעצם, ובין ייצור. הכנסה של הפועל? לא, עזוב את הפועל, אין פועלים יותר בעולם. בני אדם, שכירים. כן, בסדר. אפילו לא. בכלל, האם יש קשר בין הכנסה, אינקאם, קטגוריה אחת, שאצלנו היא מובנית, שזה קשור עם ייצור. כי ייצור זה משהו אובייקטיבי, או משהו קווי ייצור וכו', כן? ובהכנסה זה משהו שהוא פוליטי לחלוטין. זה מה שאנחנו צריכים לאט לאט. כתוצאה מזה נצטרך לשנות את האינדקסים ואת הכל. וגם את התוכנית, איך אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים. את הדמיון שלנו, על מה אנחנו רוצים. זה הסיפור. זאת אומרת, אנחנו בכלל לא בברית המועצות, ואנחנו לא בארצות הברית, אנחנו במשהו אחר, ולכן זה משהו שצריך להתחיל להמציא אותו. זה מה שהתקרב. שינוי אינדקסים ימנע מאיזשהו מיעוט להשתלט על הכוח בדרך אחרת? לא, זה כבר תוצאה. אל תיקח את תשובה או את דנקלר, אני לא באמת עם אלו שיודעים אחר שלו באינדקסים, אלא הרעיון... נשפור דבר אחד לא טוב, מקבל דבר אחר לא טוב. האינדקסים פשוט יובילו למישהו אחר לתפוס את הכוח. לא, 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 לא. תראה, כמותיות,
הקפיטליזם יש לו דבר אחד נורא חשוב. הוא עשה שבירה של הכוח עם כמותיות. זה אחד הדברים הראשונים שהוא הכניס. היה זה בציביליזציות אחרות גם שחשבו בכמותיות, אבל לא בצורה כזאת. עכשיו, אין ספק שכשאנחנו חושבים על חיים טובים, אנחנו חושבים על איכות. אבל בסופו של דבר, כשאנחנו מתכננים, נצטרך לקחת את מה שיש, וכשאני אומר אינדקסים, אני מתכוון לקחת תוכנית שהיא כמותית. זאת אומרת, נצטרך ליצור כמויות, לדמיין לנו כמויות של מה שאנחנו רוצים. זה הכוונה. זה לא להפך, ולא לתת לאיזשהו סטלין או מישהו להשתלט על זה. זה מראש, איך עושים את זה. בכל דמוקרטיה בסוף יש מיעוט שמייצג אותה, והוא ישתלט. איפה אתה חיית בדמוקרטיה כזאת שאני אשמע, לרוץ לשם? דמוקרטיה, המיעוט שולט ברוב. זה בדמוקרטיה של היום. אבל לא היה דמוקרטיה. תמיד יהיה לך ארצי. זה אומר שמיעוט ישלוט לך. לא, אתה בדמוקרטיות של האנגלוסקסיות. לא, אנחנו מדברים על דמוקרטיה ישירה. לא שאיזשהו מיעוט. לא, ולא בגלל זה שאתה 4 שנים עבד, ויום אחד אומרים לך, עכשיו זה חופשי, תלך להצביע. לבחור, סליחה, אני קוראים לזאת לבחור. בין כנופיה לכנופיה. זה נקרא לבחור את זה. לא, אנחנו מדברים על דמוקרטיה במשמעות האמיתית שלה. זאת אומרת שאנחנו מקבלים את ההחלטות, לא נותן לי כמה אלפי בטים להחליט בשבילנו.